Kratkala Pene Ishapatne Kabela Shamor Bezahor Bedibur El hameyuchat Adonai echad, ushmo echad leshem Ahavera Hamerosh Mirkedem Nehesuha Sof Mahashe Lebeva Hashavatehila Lehadodi Likratkala Peneishapat Nehekabela Mikdash Melech Eirmeruha Kumitsehi מתוך אהפך רב לך שבט והמקבך בהו יחמול עלייך חמלה לך דודי לקראת קהלה פני שבת נקבלה התנערי מהפר קומי לבשי בגדי תפארתך עמי על יד בן ישי, בית הלך מקור בהל, נפשי גהלה, לך דודי, לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, התעוררי, התעוררי, כיווה אורך, קומי אורי, עורי, עורי. שיר דברי כבוד אדוני, עלייך נקלה, לך דודי, לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, לא תבושי ולא תקהלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו, אני אהמי, ונבנתה. עירתילה, לך דודי, לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. והיו למשי שא שוסייך, ורחקו כל מבלעייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמסוס חתן על כלה, לך דודי. לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תהי פרוצי, בית אדוני תעריצי, על יד איש בית פרצי, ונשמחה ונגילה, לך דודי, לקראת קהלה, פני שבת נקבלה, בואי בשלום, הטרת בעלה, גם ברינה ומצהולה, תוך אמוני עם סגולה, בואי חלה, בואי חלה, בואי חלה, שבת מלכתה, לך תודי, לקראת קלה, פני שבת. נקבלה, בואי בשלום, עטרת בעלה.